אני וחברי רבות השנים, שמעון שמעון ילבילו בלי שמות, בולגרי כמוני, יש המון שפה משותפת בתור בולגרים, בורקסים, אשכמבה. אנחנו פה בכביש מהערבה לכיוון צפונה, חזרה למרכז. אנחנו כביש 40, יש באיזשהו שלב אחרי יוטבתא, כן שמעון? שמאלה. בוא, זה כביש, כמה שנים הכביש הזה, שמעון? איך אתה מעריך? לפחות שנה. באמת? די, נו? כמה זמן? אתה חושב, 3-4? כן. פעם ראשונה שלי בכביש הזה. אתם רואים, מצפה רמון, אלעד. הרייט, מה הולך פה? צבא, אוקיי. זה יופי, שמעון. בייבי סליפינג. Very sleeping. Sleepy Joe. הוא ניסה להכשיל את ביבי שהוא אמר את זה. אתה חושב שאתה לא סלמר רס מי שסליפ... ביבי לא נפל. איזה... איזה... איזה סינגר או סמפין? איזה יופי שיר, איזה נופי. כאילו, you know, they make a road in the middle of the desert. איך אמרה הילד שקט? זה פוליטי שלי, זה... אפרישייט. להעריך. אפרישייט. איך אומרים להעריך? מרים פרץ? אה? שמעון. שמעת שמעון? את האפרישייט. לא, לא, תעשה רעיון של מרים פרץ באנגלית. די. שמעון, הם שיקרו לנו. עושה שנייה. וואו, איזה יופי שימו, תראה מה. For myself. And I said to myself, what a wonderful world. טוב, תעשה בשביל הצחוק, כמו אינה.